בטלוויזיה ככה החיבוקים, יחשבו זה מותר. שלום. בואי תתקרבי לי כזה, תתקרבי. בואי אלינו לאמצע. בואי אלינו לאמצע. וואי, תודה רבה, וואי, תודה רבה לכולם. שנייה, רגע. לכל הצוות פה של החדר הרפואי, היה טיפול, אין מילים פשוט. אמנם מאחורי מסכות וכפפות וזרוכיות, אבל פשוט הרגשנו ממש את כל הטיפול, את כל המסירות, את כל האכפתיות. ממש קיבלנו טיפול, אין לי מילים. מקווה שכולם יצאו מזה, זה לא נורא כל כך. כמה ימים קשים לעבור, אבל אחר כך יוצאים מזה. יוצאים מזה, סך הכל שבת, לעשות מזה עניין. זהו.